פלט יכול להגיע אליו. הייתה פה ציפייה לשריקה, אבל היא לא באה. אולי צריך לפתוח את זה ימינה. גבי היה שם חופשי לגמרי. הוא ניקח על ידי קוסטה. גם חסק מאוד האיש הזה. יופי של כדור. סירה יפה מאוד, ערב כך. יש הרבה סכנים בהתקפה, אבל הם עושים את זה קצת לאט. ננסה לעשות משהו עם הכדור גלוון. הנה הזדמנות, וזה יהיה שער! ו-1-0. הוא קיבל הוראה לעצר את צעדיו של עוז רלי, לכן עוז רלי מתקשה להגיח כמו שהוא אוהב. איזה כדור גדול, איזה כדור גדול של גלוון עם כל כך הרבה טאץ'. מרינקוביץ' לא מסתכל, אבל מוסר טוב. והנה הזדמנות של רלי. שרון ליס נגיע. קוסטה! מרינקוביץ' מול נוסבאום. בועט לקורא פנימה, זה נכנס לשער מהגב של בן... מספיק טוב את שחקני בני יהודה ובראשם את האיש הזה. כדור קרן שני של בני יהודה, גלוון, והנגיחה פנימה! 1-0 לבני יהודה! מרינקוביץ', לידו. נאנד מרינקוביץ', הסרבי, העונה שלישית כאן. דבר אחד לוקח לו את הכדור ויוצא קדימה, מאתגר אותו עכשיו בריצה וממשיך לרוץ, אבל מרינקוביץ' לא נותן לו. נעזר יפה לגל כהן. את הכדור שעולה לגלוון עכשיו, גלוון יכול להגיע לעמדת בעיטה כאן. מעדיף למסור את זה ימינה למרינקוביץ', יש לו המון זמן לכוון את הכדור הזה, מכין אותו טוב, רפקה מנסה לנגוח ולא מצליח, ואנחנו לוקחים את הכדור להדס גינדל. כן, הדס. כן, אז כל פעם ש... מוג'הן. זה טוב. זכרת בכלל שמרינקוביץ' משחק? מפתיחת המחצית השנייה, לא. קרן שביעית, לכתומים. הנה עולה הכדור. אג'יד המאגרף. סיימתו מרחיק. ועכשיו זה מנשה. מנשה מעביר את זה להגייב. בתוך הרחבה מחכים כבר חמישה. הנה עולה כדור טוב והנגיחה! מה זה? ההגנות הכי גרועות בליגה, רגע, מרינקוביץ'. וואו! פדרו גלוון עם 4-2 לבני יהודה! יש לכם גם היכרות עם שחקנים צעירים, חדשים, שאתם לא כל כך מכירים. חדשים בנוף הכדורגל, גלוון בינתיים, אל מרינקוביץ'. עדיין מרינקוביץ' שומר על הכדור בגופו. אל חמיד הצליח להקשות עליו. נתנו להם מסר מאוד מאוד מרגיע שאין להם מה לפחד, והזרים של בני יהודה מרגישים בנוח מאוד אפילו במצב הזה. תודה אלון. איבסקביץ' הוא עושים הכדור הארוך הזה, רלי מגיע לכדור, מי נכנס לאמצע? עכשיו אגייב וגם מרינקוביץ', וזה ברשת! 1-0 בני יהודה! מרינקוביץ' בדקה 13! ברגיג עוצר את גרסיה, אביב חדד, מרינקוביץ', משאיר את זה לרלי. ורובן עטר, כשצפו אתמול בחגיגה שהייתה באצטדיון החדש בנתניה. אתה יודע, אם היית שואל אותנו, אם היו אומרים לך, הראש שלנו לא שם. מרינקוביץ'. שלב מנשה קרוב אליו. הופעה ראשונה של ברסקי בליגה. שחקן שהגיע ממכבי תל אביב, בן 20, הקשר הצעיר הזה. איזו עדיפה של ארוש!
לבני יהודה כרגע כבר אין מה להפסיד, צריכה ללכת על כל הקופה. אזוז זה הכדור בפנים, איזה בעיטה, אבל רק עד סיידו יאיה קטן תורג'מן מחזיר יפה ליניב קטן, ויניב קטן מנסה ללכת אל המשה, והנה פריצה של אנדולפו שקרוב עכשיו לעשות 2-0 למכבי חיפה, ועושה את זה לבד בשקט עם הרבה חוכמה, לוקח את הכדור, שומר עליו, רק אנדלובו מחליף מסירות עם קוסטה. מרינקוביץ' מחכה לכדור, מרינקוביץ' מקבל, מרינקוביץ' מפציץ, 2-0 לבני יהודה. אנדלובו כבש, אנדלובו בישל. לוי מאגרף לאמצע, מדוניאני צריך להרחיק, להרחיק. הנה הוא קונאטה, בוט כדור, זה מצב טוב עכשיו, הנה הביתה, וברק לוי סוגר את זה. עדיין מרינקוביץ' נכנס, הוא כבר מגיע למצב לא רע, אמנם מזווית קשה. בני יהודה חייבת לנצל את העובדה שהם ביתרון מספרי, ללכת קדימה, לשלוח יותר ויותר שחקנים.